שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השני לתשיעי ביוני 2018. בגדול, לפני שאנחנו נכנסים לימים, אנחנו נכנסים לזמן, שבוע, שבוע וחצי, שאם אפשר להימנע מהחלטות גדולות, עדיף. יש לנו יומיים או שלושה שדווקא טוב מאוד לתכנן בראש. טוב מאוד לדמיין, טוב מאוד לעשות ויזואליזציה של העתיד, אבל עדיין לא להחליט. ובאופן כללי, ההחלטות שלנו בזמן הזה יכולות להיות יותר מושפעות מרגש, יותר מושפעות מתנאים חיצוניים שאנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים להם ולא יכולים גם לצפות אותם או לשלוט בהם. ולכן, אסטרולוגית, זהו זמן שאני הייתי מאוד מייעץ לאנשים לעשות את התכנונים בראש, להסתכל קדימה, לאן רוצים להגיע, ולעשות ויזואליזציה של זה, אבל עדיין לא להחליט, עדיין לא לנוע, עדיין לא לפעול, ולחכות לזמן שהוא טיפה יותר נכון להחלטות חשובות. מה גם שכל התקשורת שלנו, גם הפלט וגם הקלט, שלום ג'ורג'יה, את רוצה לבוא להגיד שלום? בואי. בואי. תגידי שלום. בכל מקרה, גם הקלט וגם הפלט יכולים להיות יותר משובשים, יותר רגשיים, יכולים להיות לנו יותר אשליות, בין אם מכוונות, שבכוונה לא הראו לנו את כל התמונה, ובין אם פשוט לא הבנו נכון, היינו נאיבי מדי. האמנו במשהו שהוא לא באמת מציאותי. אנחנו צריכים במיוחד לשים לב לדברים האלה ו-to keep things real, כמו שאומרים באנגלית, בשבוע וחצי האלה. אנחנו יכולים להרגיש יותר מבולבלים, יותר חסרי כיוון, לא בטוחים בעצמנו. בסדר, זה יעבור. יש גם לאובדן הזמני הזה של הדרך חשיבות בבדיקת הדרך שלי, בקיול הדרך שלי וכדומה. אז יום שבת אנחנו מתחילים את התחזית שלנו דווקא עם יוד בשמיים, מה שנקרא אצבע אלוהים, בין שבתאי לראש דרקון למרקורי. עוד סימן שדווקא צריך להחליט, יש הרבה אספקטים מזכחים בשמיים בשבוע הזה. אספקט של 150 הוא אספקט מזכח, אספקט של יוד זה 150 כפול 2. השבוע הזה מדבר יותר על להבין מה צריך לעזוב מאחור, מה צריך לנקות מהחיים שלנו, מה צריך להוציא מהחיים שלנו, לפני שאנחנו יכולים באמת לעשות התקדמות יעילה קדימה. אז אם יש לכם אפשרות להתרכז באיזה בערות כבר לא מספקים מים חיים עבורכם בחיים, אבל אתם עדיין כמו כלב שרגיל לחזור באותו הדרך, הולכים אליהם באופן אוטומטי לחפש נחמה, זה הזמן לחשוב האם הדרך הזאת שווה את זה עדיין בחיים שלכם. ג'ורג'יה, אני מבין שאת חושבת כן, ותגידי כמה בערות כאלה את חושבת שכאילו אני אוקיי, את אומרת שגם לי ולך יש כאלה לא מעט בערות, אבל מה? ג'ורג'יה, את בחוץ, את יכולה לבוא לדבר איתי פה? אוי, את יכולה לבוא לדבר איתי פה? אוי אוי אוי, אוי אוי אוי. כן, אנשים כל הזמן שואלים, איפה ג'ורג'יה? איפה ג'ורג'יה? הנה ג'ורג'יה, שלום ג'ורג'יה. זה היה זנב. ובטח זה הכי הרבה שתוכלו לראות את ג'ורג'יה בסרטון הזה. ג'ורג'יה אומרת שהיא מרגישה קצת מדוכדכת, תזכרו שאנחנו תחת עדיין השפעתו של משולש המים הגדול. אמרה לי עמליה סער קופרברג, לקוחה והעמיתה מקסימה, על הסרטון של שבוע שעבר, שאני פיארתי את הזמן הזה ואמרתי זה זמן נעים וכיפי ורגוע יותר ונקבי יותר,
ואיטי יותר, שאפשר יותר להירגע בו. והנה ג'ורג'ה פה מזכירה ואומרת לי את מה שאמליה אמרה, שזה גם זמן רגשי יותר, ולכן גם זמן שאנשים יכולים לחוות בו הצפות רגשיות, או מלנכוליה רגשית, או בכלל יותר רגשות על כל גווניהם. אנחנו עדיין בתוך המשולש הזה, הוא עדיין משפיע. אני מאוד נהנה מהימים האלה, אבל צריך לשים לב לא להיות מוצפים ברגש, גם כן. אז השבוע מדבר על זיכוך, על דווקא להוציא דברים מהחיים ולהישאר עם פחות, אבל פחות ששווה יותר. יום שבת השני לחודש הוא יום דרמטי, לשים לב לא לתת לדרמה יותר מדי מקום בחיים ולהיות הגיוניים, כי הירח יהיה צמוד לפלוטו. ונוס תעמוד גם במדויק במשולש לנפטון, זה עוד פעם המשולש הגדול הזה בשמיים. סך הכל עוד דבר רע, לא למערכות היחסים שלנו, לא לאהבה ולא לסיפוק, יכול להכניס אבל הרבה מאוד רומנטיקה ולא מעט נאיביות. אז ליהנות מזה, שיהיה לנו כיף, אבל להישאר אמיתיים. השלישי לחודש, יום ראשון, הירח יהיה בדלי, יעמוד בצמוד למרס, בוקר סופר אנרגטי להתחיל איתו, מהירות מאוד גבוהה ולא מעט עצבים. שימו לב בדרך, שימו לב בכבישים, ובכלל לנשום עמוק ביום ראשון בבוקר. הירח בלילה יעמוד במשולש למרקורי, לילה מצוין למחשבות, לכתיבה, לכל דבר שדורש אימוץ של העונה השמאלית שלנו, וגם לשיחות, שיחות נפש, חשיבה מחוץ לקופסה, מצוין, כל מה שקשור במוח. יום שני רביעי לחודש, השמש במשולש לירח, יום שמח באופן כללי. צריך להיזהר בבוקר לא להקדיש את השיער, לא לקפוץ יותר מדי קדימה, לא לרצות יותר מדי, להיות יותר מדי נהנתנים. נשים לב גם לא להיות אגוצנטרים ואקסטרווגנדי מדי, כי הירח יעמוד במרובה ליופיטר, קצת למתן את עצמנו ביום שני בבוקר. יום שלישי, הירח במשושל אורנוס, יום שכדאי לנסות בו דברים חדשים, כדאי לצאת מהשגרה שלנו, כדאי לחדש, כדאי להרשות לעצמנו להעיז. ועדיף בחברה של אנשים אחרים שקוראים אלינו. יום רביעי, השישי לחודש, יום מצוין לעבודה, יום מצוין לקחת פרויקטים קדימה, בכלל יום שיש המון דברים שקורים בשמיים. יש את קזימי, שזה מרקורי שנכנס ללב ליבה של השמש, ומה שנקרא צמידות עליונה, הוא יעמוד מאחורי השמש. אומרים שזה מביא עניינים שקשורים יותר לרוחניות ולעניינים מטאפיזיים, עניינים שפחות קשורים בעסקי העולם הזה, לעומת צמידות תחתונה שמתעסקת יותר בכאן ובעכשיו ובהתקדמות פה בעולם הגשמי. פה מדובר על השפעה שהיא יותר פילוסופית, יותר רוחנית, והייתי מאוד ממליץ לכם לקחת גם את השישי, גם את החמישי, גם את השביעי, ולעשות קצת תכנון קדימה, לראות איך היינו רוצים לחיות את החיים שלנו במובנים היותר גבוהים שלהם. מדיטציה, דמיון מודרך, הכל טוב ביום הזה. ונוס תעמוד במדויק במולות לפלוטו, מאוד מביא, זה אספקט שמביא המון אינטנסיביות, ואנחנו מרגישים אותו לאורך כל השבוע, מביא המון אינטנסיביות במערכות היחסים שלנו ובהכנסה שלנו, בכל מה שמספק אותנו בחיים, והנושאים האלה יכולים לחוות שינויים עמוקים בזמן הזה. אנחנו צריכים להיזהר, לא להיכנס לקונפליקטים גדולים מדי במערכות היחסים שלנו או בעבודה שלנו. ואנחנו צריכים לשים לב שהשינוי הזה נעשה לא במלחמה, לא תוך כדי מאבקי כוח שיכולים לצוץ עכשיו, לא בצורה אכזרית או צינית, אלא בצורה שמוציאה את העוצמה שלנו באופן חיובי החוצה, באופן שהוא לא טוטלי מדי, באופן שהוא לא אינטנסיבי מדי. ואם אנחנו לוקחים את המיתולוגיה ואת הסימבוליקה פה של המיתולוגיה, אנחנו רואים את ונוס, אלת האהבה מצד אחד, אנחנו רואים את הדס, אל השאול מצד שני, הלא הוא פלוטו. בעצם גם אותה אלה של יופי ואהבה חוזה בצל שלה עכשיו. חוזה במוות שישנו בתוכה, חוזה בחושך שישנו בתוכה, חוזה במיניות שיש בתוכה, חוזה בכל הצד האחר, הצד הנסתר. זה מה שהמולות הזאת מביאה, ומביאה גם הסתכלות מאוד עמוקה פנימה, שתוך כדי
ההסתכלות הזאת, אנחנו מבינים דברים על עצמנו, על הערך העצמי שלנו, על מה מרכיב אותו, למה אנחנו רוצים לספק את עצמנו עם הדברים הספציפיים האלה בחיים, עם האנשים הספציפיים, עם המעשים הספציפיים האלה. אז זה זמן להבין את עצמנו יותר ולהעמיק את ההבנה הזאת, אבל גם להבין כמה חושך יש בתוכנו. וכמה עבודה יש לנו על החושך הזה, ולהיזהר בזמן הזה לא לראות את החושך רק אצל אחרים. מרקורי עומד גם במרובע לנפטון ביום הזה, וזה האספקט שדיברתי עליו שעושה לנו רגשנות יתר בהחלטות ובלבול ואשליה. לא יום טוב להחליט בו החלטות, אבל כן יום טוב לקחת דברים קדימה בעבודה בעזרת אנשים אחרים, לא לבד, יחד עם הקבוצה. ובערב יכול להיות כיף של ערב, אם אתם יכולים לארח או לצאת או לעשות תוכניות כיפיות, זה ערב מצוין יום רביעי, ירח במשולש ליופיטר, אנחנו יכולים ממש ליהנות ולהרחיב את האופקים שלנו. יום חמישי השביעי לחודש, השמש מרובע לנפטון, שוב מוסיף לנו לתחושה שמשהו שבור בתהליך, שאנחנו לא בדיוק יודעים לאן ללכת, שזה לא הזמן לפעול, שדברים לא מובנים לגמרי עכשיו, לא ברורים לגמרי עכשיו, וזה גם מוציא לנו קצת הרוח מהמפרשים, שאנחנו לא סגורים על עצמנו, ואנחנו יכולים להיות מודי, אנחנו יכולים להיות רגע שמחים ורגע עצובים, וזה גם אספקט שישפיע עלינו כבר מיום שלישי, אז לשים לב לדברים האלה. באספקט שדורש מאיתנו להיות מציאותיים, למרות שאנחנו מבולבלים וכל מה שבא לנו זה לנוח ולהתבטט. הוא יוצר רצון להתבטטות האספקט הזה ביום חמישי, אבל כפי שאמרתי, מרגישים אותו כבר מיום שלישי ונרגיש אותו גם ביום שישי. בכלל, יום חמישי הוא יום רגיש, הירח על חירון. הוא יום שיכול גם להביא לריפוי של כאבים ופצעים רגשיים. במיוחד בבוקר, הבוקר יהיה גם משולש לוונוס, שזה מצוין. אז עבודה נכונה יכולה להוביל לריפוי, עבודה לא נכונה יכולה להוביל לפצע. יום שישי, השמיני לחודש, הירח במשושה למרס, בוקר מאוד אנרגטי, לצאת החוצה, לעשות פעילויות, לפגוש אנשים, לעשות סידורים. אבל לא להיות יותר מדי קשוחים עם עצמכם או עם אחרים, בצהריים במיוחד, יש לנו מרובע לשבתאי. ב-9 לחודש, יום שבת, שמש במשושה לירח, בוקר מצוין להיות בחברה של אנשים אחרים. הירח יהיה במרובע לפלוטו בצהריים, להיזהר מדרמה, להיזהר מרגש טוטלי מדי ואינטנסיבי מדי. בערב, במשושה למרקורי, עוד פעם, זמן מצוין לחוות בחברה עם אנשים אחרים ולהעביר שיחות על נושאים פילוסופיים, אינטליגנטיים, להעביר אינפורמציה. ובלילה, במרובע לוונוס, לשים לב, לא להיקלע, למריבות עם אנשים בסביבתנו, במערכות היחסים שלנו ולוויכוחים. אז עוד שני דברים שרציתי להגיד לכם. אחד, הקבוצה שלנו ללימודי אסטרולוגיה התפתחותית למתחילים, אנשים שאין להם שום ידע בעברם או אנשים שרוצים ככה ללמוד את הבסיס כפי שצריך ויש להם ידע באסטרולוגיה, תיפתח ביום שישי בעוד שבוע, 8 לחודש. אם אתם רוצים, אתם עדיין יכולים להצטרף, יש עוד מקום אחד או שתיים בקבוצה הזאת. יום שישי בין 9:30 ל-12:30 בצהריים או בין 10 ל-1, עוד לא החלטנו, ברמת גן ליד רחובה בהילל. לימודים פרונטליים איתי, הזדמנות שלא חוזרת על עצמה כל שנה, מוזמנים ליצור איתי קשר בפרטי. ואימא שלי, אימא שלי היא ציירת, קוראים לה דפנה הרוד, אני יודע שאני בדרך כלל לא מדבר על אנשים אחרים, אבל כאן מדובר באימא שלי. הציורים שלה נמכרים ברחבי העולם באלפי דולרים. העירייה, עיריית תל אביב נפלה עלינו עם כנסות של כמה שנים אחורה, אנחנו צריכים סכום כסף גדול, ולכן הציורים שלה נמכרים במשהו כמו עשירית מהמחיר שלהם בשבוע הקרוב. אם אתם צריכים ציור הביתה, אם אתם רוצים מתנה שתרגש גם בעוד 20 שנה, זאת ההזדמנות המאוד מאוד מיוחדת לעשות את זה. אפשר ליצור איתי קשר בפרטי וגם איתה. עשיתי פוסט בדף הפרטי שלי בפייסבוק ותייגתי אותה, אני הולך לשים אותו גם בדף המקצועי שיהיה לכם. המון תודה על התמיכה שלכם בזמן זה, ותודה כמובן על השיתופים והלייקים והערות שחושפים את הסרטון הזה לעוד אנשים. שיהיה לנו סוף שבוע מצוין ושבוע מעולה אחר כך. כאן בועז פיידר, להתראות.